ערב טוב, כאן צלם ים ואתם צופים בשידור היומי, הראשון בספטמבר 2010, יום רביעי, שעת שקיעה בחוף קבר השייח אשקלון. מזג האוויר ליום נותר ללא שינוי ניכר, רוח מערבית 12 קשרים, עשתה את הים קצת יותר גלי אבל עדיין נמוך מאוד, מחר יום חמישי ירידה נוספת בטמפרטורות וגובה הגלים צפוי לעלות, עם תנאי גלישה של כחצי מטר 60 סנטימטרים. ביום שישי עלייה בטמפרטורות וירידה הדרגתית של גובה הגלים, לקראת יום שבת, עד כאן להפעם. המשך יום טוב לכולם.